פרשת השבוע, פרשת וישלח, שנת תשע"ו, עוסקת הפרשה בתחילתה במפגש שבין יעקב לבין עשיו, לאחר 34 שנים שלא ראו זה את זה. בשנים עברו עסקנו בזה רבות, במפגש הזה, בדורונות, בהשתחוויות, והיום אנחנו רוצים בעזרת השם לעסוק בנושא אחד שקשור בפרשה זו, והוא נושא המקום שנקרא שכם. ויבוא יעקב שלם עיר שכם אשר בארץ כנען בבואו מפדן ארם, ויחן את פני העיר, ויקן את חלקת השדה אשר נטע שם אוהלו מיד בני חמור אבי שכם במאה כסיתה. במדרש רבה פרשה ע"ט אמר רבי יהודה ברבי סימון, זה אחד משלושה מקומות שאין אומות העולם יכולים להונות את ישראל, לאמור גזולים הם בידכם. יש שלוש מקומות בארץ שאף אחד לא יכול להגיד שזה שלו. איזה מקומות? מערת המכפלה, בית המקדש וקבורתו של יוסף. דכתיב ויקן את חלקת השדה. עד כאן דברי המדרש. שלוש מקומות נקנו בכסף מלא, האחד הוא חברון, פרשת חיי שרה, השני הוא גורן ערבנה היבוסי, והשלישי הוא שכם, קנה אותו יעקב אבינו במאה כסיתה. כמובן שצריך הסבר מה יש בשלושת המקומות האלה בדווקא, ואנחנו בעזרת השם עוד נדבר על שלושת המקומות האלה, מה מונח בשלושת המקומות האלה, אבל יש מכנה משותף לשלושת המקומות האלה. על שלושה דברים העולם עומד, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. עניין התורה זה שכם. למה שכם קשור לתורה? עד עכשיו למדים בדף היומי מה היה בשכם. בשכם קראת הקדוש ברוך הוא ברית עם עם ישראל, ובשכם ציווה הקדוש ברוך הוא לשים אבנים, לסוד אותם בסיד ולכתוב עליהם את התורה ב-70 לשון. אז יש לנו גם את שכם כמקום לקבלת התורה. מקום בית המקדש זהו העבודה, המקום שבו נעשו הקורבנות. גמילות חסדים זה, זה העניין של קבורת מת, זה חלק מעניין גמילות החסדים. אז יש לנו כאן על התורה, על העבודה ועל גמילות החסדים. כמובן שעניין שכם עצמו צריך ביאור גדול. שכם הוא מקום קבורתו של יוסף הצדיק, ובספר יהושע בפרק כ"ד נאמר, ואת עצמות יוסף קברו בשכם בחלקת השדה אשר קנה יעקב מאת חמור אבי שכם במאה כסיתה. אז יוסף הצדיק נקבר בשכם, וחז"ל אומרים, ולמה בשכם? משום שמשכם גנבוהו ולשם החזירוהו. יוסף נגנב משכם ונקבר בשכם. כמובן שעניין שכם, מה זה שכם, מה פתאום יעקב אבינו הקנייה הראשונה שלו הייתה בשכם, אלה כל הדברים האלה צריכים ביור, וצריך להקדיש על זה שיעור מיוחד על הנושא שנקרא שכם. אנחנו רוצים לעבור לאירוע שקרה בשכם לאחר שיעקב אבינו קנה חלקת שדה במאה כסיתה והציב שם מזבח. מה? סוג של כסף. מטבע שהיה אז. מה מה? אז אחרי זה התאחדו והיה יורו.
בוא נראה מה קרה אחרי שיעקב אבינו קנה את נחלת השדה הזו. אומרת התורה, יעקב אבינו הקים שם מזבח וקרא למזבח הזה כל אלוקי ישראל. אני מקריא את דברי רש"י, אני לא בטוח שנגיע לבאר את זה בסוף, אבל בכל אופן, כדי שנבין, בוא נקרא את רש"י. אומר רש"י, ויקרא לו כל אלוקי ישראל, לא שהמזבח קרוי אלוקי ישראל, אלא על שם שהיה הקדוש ברוך הוא עמו והצילו, קרא שם המזבח על שם הנס, להיות שבחו של מקום נזכר בקריאת השם. כלומר, מי שהוא כל, הוא הקדוש ברוך הוא לאלוקים לי, ששמי ישראל. וכן מצינו במשה, ויקרא שמו השם ניסי. לא שהמזבח קרוי השם, אלא על שם הנס קרא שם המזבח. להזכיר שבחו של הקדוש ברוך הוא ניסי. ורבותינו דרשו שהקדוש ברוך הוא קראו ליעקב כל. ודברי תורה כפטיש יפוצץ צלע מתחלקים לכמה טעמים. ואני אומר רש"י, לישה פשוטו של מקרא באתי. יש רש"י מביא את הפשט של המקרא, והגמרא אומרת בדרך הדרש שהקדוש ברוך הוא קרא ליעקב אבינו בשם כל. מיד לאחר מכן עוסקת התורה במעשה דינה. אומרת התורה, ותצא דינה בת לאה אשר ילדה ליעקב לראות בבנות הארץ. וירא אותה שכם בן חמור החיבי נשיא הארץ, ויקח אותה וישכב אותה ויענה. אלה הפסוקים, שכם לוקח את דינה. חז"ל אומרים במסכת סנהדרין דף ק"ב, תנא משום רבי יוסי, שכם מקום מזומן לפורענות. שם זה מקום שהרבה צרות היו בו. בשכם עינו את דינה, בשכם מכרו האחים את יוסף, פרשת שבוע הבא, ובשכם נחלקה מלכות דוד. כמובן צריך לדעת מה המכנה המשותף של שלושת הדברים האלה. יש גם כאן נקודה שמחברת את שלושתם, אבל זה מה שחז"ל מלמדים אותנו. דבר ראשון, בשכם נלקחה דינה, בשכם מכרו את יוסף, ובשכם נחלקה מלכות בית דוד. במדרש פרקי דרבי אליעזר דורשים חז"ל פסוק בנביא עמוס על האירוע שקרה בשכם. הפסוק מופיע בפרק ה' בעמוס, פסוק י"ט: כאשר ינוס איש מפני הארי ופגעו הדוב, ובא הבית ושמח ידו על הקיר ונשכו הנחש. נו, עכשיו צריך להסביר על מה הנביא עמוס מדבר. אומר המדרש פרקי דרבי אליעזר פרקים ל"ז ל"ח: הארי זה לבן שרדף אחרי יעקב לחטוף את נפשו. יעקב אינו היה 24-20 שנים היה ליד אריה. הדוב זה עשיו שעמד על הדרך כדוב שקול ובא להמית אם על בנים. הוא בא הבית, יעקב אינו הגיע הביתה, מה זה הבית שלו? ארץ ישראל, ושמח ידו על הקיר, וברוך השם כבר בנה בית כדי שיוכל לגור שם, ונשכו נחש, הגיע הנחש והקיש אותו. מי זה הנחש? אומרים חז"ל, זה שכם בן חמור. למה שכם בן חמור נקרא יותר נחש מאשר נקרא לו אריה? אומר שם המפרש בפרקי דרבי אליעזר, נאמר כאן בפסוק, וירא אותה שכם בן חמור החיבי נשיא הארץ. חיבי, נאמר בתרגום, זה חיביה, חיביה זה נחש. אם ככה, יש לנו גם דבר שדי מתאים לנחש. ידוע לכולם שבשעה שהנחש בא להחטיא את חברה, אומרת הגמרא, מסכת שבת קמ"ו, בא הנחש והטיל בה זוהמה. אם ככה יוצא שמעשה נחש בחווה הוא מעשה נחש בדינה. זה חוזר על עצמו, הפעם זה היה הנחש שהיה
הסיטרא אחרא, סמך מם, כאן מדובר בשכם בן חמור. טוב, כל אחד שקורא את הדברים שואל את עצמו שאלה שמתבקשת. יעקב אבינו עבר את האריה בשלום. האריה זה לבן. ועבר את הדוב בשלום. 20 שנה הוא חי עם אריה, עבר אותו בשלום. אחרי זה הגיע המפגש עם עשיו, ועבר גם את הדוב בשלום, שעמד לפניו כדוב שקול, אומר המדרש. דוב שקול הוא מסוכן מאוד. גם את זה עבר יעקב אבינו בשלום. איך ייתכן שדווקא בנחש הוא נפל? איך ייתכן שיעקב שמיטתו שלמה, שיעקב שמהווה תיקון לעניין האריות, יעקב שמיטתו הייתה שלמה, 12 ילדים, הקים, אין בו שום פסול, לא כמו אצל אברהם שיצא ממנו פסולת ישמעאל, ולא כמו יצחק שיצא לו פסולת עשיו. יעקב אבינו אשתם יושב אוהלים, אדם המושלם, ודווקא בו מגיעים למצב כזה שנלקחת ביתו ונלקחת תחת ידו של שכם בן חמור. זו השאלה שמתבקשת. והיות וכולנו יודעים שהקדוש ברוך הוא לא חשיד דאבי דינה בלא דינה, הרי ידוע לכולם שאם מגיע עונש למישהו צריך לחפש על מה בא העונש. לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא מביא עונש בכדי. אם יש דבר כזה שיש עונש, יש סיבה לעונש, כמו שמביאה הגמרא במסכת ברכות על רב הונא שהחמיצו לו 400 חביות של יין. אמר להם, ומי חשיד נא בעינייך הוא? אמרו לו, מי חשיד קדוש ברוך הוא דאבי דינה בלא דינה? אין דבר כזה, צריך לחפש. אם אתה לא מוצא, אתה אומר שלא חיפשת, אין דבר כזה. נו, כל אחד שואל את עצמו, אז על מה התביעה? על זה יש מדרשי חז"ל שמנסים להסביר מה העונש שקיבל יעקב אבינו בעניין לקיחת דינה. כמובן שאנחנו לא מחפשים אבונות אצל האבות הקדושים, אנחנו רק מחפשים להבין מה מסתתר מאחורי מעשה דינה, בשביל ללמוד על עצמנו, לא חס וחלילה שאנחנו מבקשים למצוא אבונות באבותינו הקדושים. בפרקי דרבי אליעזר, פרק ל"ח, שהוא מדבר על העניין של בא הנחש, אומר רבי אליעזר הגדול, תדע לך שדינה לא עשתה מעשה רע, היא פשוט נחטפה בתרגיל שעשה שכם בן חמור. שכם בן חמור ראה את דינה ורצה לקחת אותה, אבל היות והוא ידע שכל כבודה בת מלך פנימה, ודינה לא יוצאת לרחובות, היא לא יוצאת לרחובות, אז מילא אי אפשר לראות אותה, צריכים לייצר מנגנון כדי להוציא אותה החוצה מהבית. איך מוציאים אותה החוצה מהבית? הוא שכר קבוצה של בנות שיתופפו בתופים ויעשו מצעד הלוך וחזור ליד הבית של יעקב אבינו. יעקב אבינו הגיע, מיד תחם את הבית שלו, כמו שכתוב בחז"ל, סגר אותו מכל הכיוונים, ואז אמר שכם, לא יוצאים החוצה, רק הבנים יוצאים הלוך חזור, הבנות לא יוצאות. הוא לא ידע כמה בנות יש בבית, אחת הוא ראה, לא יוצאות הבנות. הוא לא ידע את ההלכה של כל כבודה בת מלך פנימה, לא יוצאות לשחק ברחוב, שום דבר, לא יוצאות. שכר בקבוצה של בנות שתלכנה הלוך וחזור ברחוב, מתופפות בתופים, ואז דינה רצתה לראות מי זה המתופפים שם, קבוצת מתופפים. פרקי דרבי אליעזר, פרק ל"ח. יוצא החוצה והבנות מתופפות, ואז דינה יוצאת החוצה, ושכם בן חמור בא ותופס את דינה וחוטף אותה. האברבנאל בפרשה זו, כשהוא מדבר על מעשה דינה, הוא שואל, מה זה ותצא דינה בת לאה אשר ילדה ליעקב לראות בבנות הארץ? כמה דינה אתה מכיר? אם היה כתוב ותצא דינה בלי בת יעקב, בלי בת לאה, היה כתוב ותצא דינה, מי חשבת שזו דינה? איזה דינה? אתה מכיר מישהו אחר? בשביל מה התורה כותבת לנו ותצא דינה בת לאה אשר ילדה ליעקב? ואם תאמר, אומר אברבנאל, כמו שרש"י כותב לך, אומר רש"י, בת לאה ולא בת יעקב, על שם יציאתה נקראה בת לאה,
שאף היא יצאנית הייתה, שנאמר ותצא לאה לקראתו. אומר האברבנאל, רש"י כותב שהיא ירשה את המידה של היציאה מאימא שלה. אימא שלה בשבת, שבת שעברה קראנו פרשת ויצא, שהיא יצאה לקראת יעקב אבינו, אחרי שהיא סחרה את יעקב אבינו בדודאי בנה, אז ממילא היא יצאה לקראת יעקב אבינו. אז ככה גם עשתה דינה בת יעקב ותצא דינה. שואל אברבנאל, מה המשוואה בכלל? מה המשוואה שהיא יצאה? הרי היא לא יצאה לקראת בעלה. על מה היא יצאה? היא יצאה כדי לראות מי מתופף ברחובות. אז מה אתה משווה את היציאה הזאת ליציאה השנייה? אומר אברבנאל, ואם אתה רוצה לומר לי שזה כל העניין, שהיא ירשה את המידה של אמא שלה, אז בשביל מה התורה כותבת אשר ילדה ליעקב? זה טוב התורה, ותצא דינה בת לאה. למה התורה כותבת אחרי זה בת יעקב? זה נראה לכאורה מיותר. כך שואל האברבנאל שאלה נפלאה ביותר. אומר האברבנאל תשובה נפלאה. דע לך שגם אצל לאה ותצא לאה לקראתו זה גם כן פלא. כמו שכתוב ותצא דינה, שני היציאות זה פלא. למה שני היציאות זה פלא? כי אצל לאה יציאה זה דבר שהוא פלא. למה? משום שלאה היא האב טיפוס של כל כבודה בת מלך פנימה. איפה מצאת? אומר האברבנאל בפרשת שבוע שעבר, כאשר יעקב אבינו מגיע לחרן, הוא שואל את אנשי חרן, הידעתם את לבן בן נחור? ויאמרו ידענו, והנה רחל ביתו באה עם מצון. שואל האברבנאל, איפה לאה? היא יותר מבוגרת ממנה, עד למה היא לא יוצאת? כל הזמן, כבר גמרנו פרשת דרכים, כל הזמן נמצאת פרשת דרכים. הוא שואל, איפה היא הבכורה? למה היא לא רואה? אומר מספר האברבנאל, פשוט מאוד, היא לא יצאה לרחובות. למה? היא הייתה המהות של כל כבודה בת מלך פנימה. זה המהות שלה. היא לא הייתה מוכנה לראות את הצון של אבא שלה. יוצאים לרחוב עם עיזים, בשום פנים ואופן לא. אני לא יוצאת מהבית. לגודל מעלתה של לאה מציין את התורה ותצא לאה. זה היה דבר שהוא פלא. היא אף פעם לא יצאה מהבית, לא היה לה מושג של יציאה מחוץ לאוהל. היא תמיד הייתה סגורה בתוך האוהל, לא יצאה. כמובן צריכים ללכת לבית כנסת להתפלל, צריכים ללכת את השליח, ודאי שהיא יצאה. אבל עם כל זה, מה יש לה לצאת לרחובות? סתם היא לא יצאה. שהתורה כותבת ותצא לאה, אטרקציה. לאה יצאה מהבית לקראת יעקב אבינו, ראו אותה מחוץ לאוהל. זה אטרקציה. אותו דבר אומר האברבנאל, גם כאן ותצא דינה. זה פלא מופלא שדינה יצאה החוצה מהבית. אומרת אברבנאל, זה הפשט בפסוק. ותצא דינה, אתה רואה למה התורה מציינת שיצא? כי זה פלא עצום בדיוק כמו שבתצא לאה. אותו פלא שיש לך בבתצא לאה, אותו פלא יש לך גם בבתצא דינה. אומר אברבנאל, באה התורה לומר לך, אשר ילדה ליעקב, התכונה שירשה זה תכונת יעקב אבינו שהיה אשתם יושב אוהלים. הוא לא יצא מתוך האוהל, הוא היה ספון בתוך האוהל, לאה אמנו הייתה ספונה בתוך האוהל, לא הכיר אותה בכלל. הוא כותב שם דברים נפלאים, האברבנאל בקדושתה של לאה. אז הוא אומר, ותצא דינה, מאותו פלא שדינה יצא, זה אותו פלא שלאה יצא, כי אם כולם היו מנותקים מעניין היציאה לרחובות. אם ככה הוא אומר, אומרת התורה, גם זה שיצא, אתה יודע למה? לראות בבנות הארץ. גם כשיצא חס וחלילה, לא שיש שם איזשהו גבר בסביבה. היא יצאה כיוון שבחוץ היו רק בנות הארץ, לא היה שם שום חשש שגבר מסתובב שם, לכן התורה כותבת לראות בבנות הארץ. מוסיף האברבנאל, היות ולא היו בנות בבית של יעקב אבינו, היא הייתה הבת היחידה, הוא כנראה לא סובר את שיטת המדרש, שעם כל אחד מהשבטים נולדה תאומה, כי אם אתה אומר שנולדה תאומה אז היו בנות, הוא כנראה לא סובר את זה, הוא אומר שלא היה שם בנות בבית, לכן הוא אומר, היות ולא היה בנות בבית, אז שהיא ראתה בנות שיוצאות לתופף, היא רצתה ללכת לראות איך מתנהל ההתנהגות של הבנות, איך הן מתנהגות, איך הן לבושות, ולכן אומר האברבנאל היא יצאה מהבית. כן רבנו.
היה, זה שאלה שלך יפה מאוד, אבל חוץ מהחלון היה שם, זה היה סגור עם מסביב, חוץ מהחלון של הבית עצמו היה סביב חומה, עד אי אפשר לראות, מהחלון היה אפשר לראות רק בגינה למטה את הדשא. מה? כן, היא לא, היא שמעה, היא שמעה, אז היא הלכה לשער לראות מי זה מנגן. כן, אז אם הייתה יכולה להסתכל מהחלון, אז היא הייתה מסתכלת מהחלון. אם היא לא הסתכלה מהחלון, מה זה אומר? שלא ראו מהחלון. אף אחד לא היה בבית, כי הבנים הלכו לראות את הצאן בשדה, ויעקב אבינו ישב ולמד, אז היא יצאה לראות מי זה מנגן בחוץ. מה עשתה? היא לא התקלקלה. היא לא הלכה עם גוי, חטפו אותה. אז היא לא הלכה, היא נחטפה, מה אתה רוצה? היא נחטפה. טוב, רבותיי, אלה הדברים, אנחנו רק רוצים בעזרת השם להמשיך הלאה, לנסות ולהבין מה התביעה על יעקב אבינו. כן? מתי זה היה? חשבתי בזמן יעקב אבינו היית שם. טוב, בואו נראה רבותיי, אנחנו רוצים להגיע אל המטרה בסייעתא דשמיא. רבותינו מנסים להבין על מה התביעה על יעקב אבינו. מביאים חז"ל את הפסוק שמופיע בסוף הפרשה. מיד לאחר מעשה שכם בן חמור, מה שעשו שם שמעון ולוי, ויאמר אלוקים אל יעקב, קום עלי בית כל ושב שם ועשה שם מזבח לכל הנראה אליך בבורכך מפני עשיו אחיך. שואלים חז"ל במדרש, מה פתאום כאן עכשיו בא הקדוש ברוך הוא ואומר ליעקב אבינו ללכת לבית כל? מה פתאום כאן הוא נזכר אחרי מעשה דינה? אומרים חז"ל במדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא, בשעת רווחה, בשעת אקטה נדרה ובשעת רווח חשמתי, כשהיית בצרה ידעת לנדור נדרים, שנאמר וידר יעקב נדר למור, אם יהיה אלוקים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש ושבתי בשלום אל בית אבי, מה הבטחת? האבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוקים, וכל אשר תיתן לי יעשר אעשרנו לך. זה מתי הבטחת? לפני 20 שנה. אתה ברוך השם כבר כמעט שנתיים בדרכים, 18 חודשים היית בסוכות, הגעת לשכם, אתה בונה לך בית, סוגר אותו, עושה אותו תחומין. הבטחת לי שברגע שאני חוזר לארץ ישראל, אני בא למקום המקדש, מביא קורבנות. אומר לו יעקב אבינו, נו, איפה היית? למה אתה לא בא? אם ככה הייתה תביעה עליו, למה הוא לא שילם את הנדר? והיות הוא לא שילם את הנדר, לכן נלקחה דינה. תירוץ אחד שאומר המדרש, מדוע נלקחה דינה. תירוץ נוסף שאומרים רבותינו, מדוע נלקחה דינה, בשעה שיעקב אבינו אומר ללבן, בוא נחלק את הצאן. אומר יעקב אבינו, נראה פרק למד פסוק למד ג', אומר לו יעקב אבינו, אעבור בכל צאנך היום, אסר משם כל שה נקוד ותלו וכל שה חום בכסבים ותלו ונקוד בעיזים והיה שכרי, וענתה בי צדקתי ביום מחר, כי תבוא על שכרי לפניך, כל אשר איננו נקוד ותלו בעיזים וחום בכסבים גנובו איתי. אומר כאן רש"י במקום, וענתה בי צדקתי, אם תחשדני שאני נוטל ממשלך כלום, תענה בי צדקתי, כי תבוא צדקתי ותעיד על שכרי לפניך, שלא תמצא בעדרי כי עם נקודים ותלויים.
אומר המדרש פרשה עם ג' אותת, זהו אמר רבי יהודה ברבי סימון, אל תתהלל ביום אחר. אתה אמרת וענת בצדקתי ביום אחר, למחר ביתך יוצאת ומתענה, שנאמר ותצא בת דינה, תצא דינה בת לאה. היות ויעקב אומר וענת בצדקתי, אני בטוח בזה שאני צדיק, ואתה תראה ששום דבר שיש בו נקודים וטרודים לא נמצא בצון, ותראה את הצדקות שלי, אתה אמרת שאתה צדיק, תראה שדינה תילקח. כמובן שצריך להבין מהי הנהגת מידה כנגד מידה במילים וענת בצדקתי, מה זה העניין באיחור הנדר שלוקחים לו את דינה. אני רק מביא מה שכותבים רבותינו, והדברים מובאים בקצרה ברבינו בחיי בפרשה. תירוץ מפורסם מאוד מופיע בדברי רש"י. רש"י מביא את הדברים, אומרים חז"ל, ויקם בלילה הוא, ויקח את שתי נשיו ואת שתי שפחותיו ואת 11 ילדיו, ויעבור את מעבר יבוק. שואל רש"י, ודינה היכן הייתה? איפה דינה? אומר המדרש, נתנה בתיבה ונעל בפניה. אמר יעקב, הרשע הזה אינו רמה, יש לו עיניים גדולות, שלא יתלה את עיניו ויראה אותה ויקח אותה ממני. רב הונה בשם רבי אבא הכהן בר ברדלה אמר, אמר הקדוש ברוך הוא ליעקב, למס מראהו חסד? מנעת חסדך מן אחוך? מנעת חסד מעשיו? כמו דנס בת לאיוב לא גיירתי? מה אתה מפחד? שהיא תתקלקל, שהיא תתקלקל אם היא תתחתן עם עשיו? הנה, חלפו שנים, היא אחרי שהתחתנה עם שמעון, התגרשה משמעון, והיא הלכה והתחתנה עם איוב, ברוך השם, והצליחה לגייר אותו. כמו שהצליחה לגייר את איוב, אם הייתה מתחתנת עם עשיו, הייתה גם מתגיירת את עשיו. כל אחד שואל את עצמו, מאיפה אתה יודע שהיא תצליח? כאן חלפו מאז 10 שנים, חלפו מאז 20 שנה, בינתיים דינה התבגרה. לשלוח ילדה בת 6 שתשפיע על אדם בגיל 97, סיכויים די קלושים. 91 שנים הבדל יש בין דינה לבין בן עשיו. מה פתאום שצריך לקחת את זה בסיכון? בכל אופן, אלה הדברים שרש"י מביא מקורם בדברי המדרש. טוב, כל אחד שקורא את המדרש הזה, ואני בטוח שקראתם את רש"י הזה כמה וכמה פעמים בימי חייכם, ומיד שאלתם עצמכם שאלה, והשאלה מובנת מאוד. לאה אימנו, אומרים חז"ל, ועיני לאה רכות. למה נשרו ריסי עיניה, אומרים חז"ל? משום שהייתה בוכה כל הזמן שלא תיפול בידיים של עשיו. היא, מותר לה לבכות שלא תיפול בידיים של עשיו. היא, לאה, חוששת שהיא לא תוכל להסתדר עם עשיו, ודאי לא להשיב אותו בתשובה. אז היא בכתה עד שנשרו ריסי עיניה. אמר הקדוש ברוך הוא, ככה, את בכית, לא רק שלא תתחתני עם עשיו, תראו תתחתני עם יעקב, או תקדימי את אחותך, את רחל, עוד לפני שרחל תתחתן, את תתחתני. בכית כל כך הרבה עד שנשרו ריסי עינייך, את תזכי לשישה שבטים, 3 מתוכם זה שבטים ששולטים בכתר תורה, בכתר כהונה, בכתר מלכות. הכתרים האלה בידיים שלך. נו, איך ייתכן דבר כזה, שהיא מותר לה להתפלל לא ליפול בידיים של עשיו, ויעקב אבינו לא רוצה לתת את דינה, יש עליו תביעה, למה לא נתת את דינה? שאלה נוספת, הרי יעקב אבינו, בשעה שהוא הולך ביחד עם עשיו, עשיו מציע לו הצעה. מה ההצעה שהוא מציע לו? בוא נלך ביחד. אומר ליעקב אבינו, לא, תעשה טובה, תלך לפניי, אין לי זמן, הצון רכות, אני לא יכול מהר. מה הוא רצה? עשיו רצה ללוות אותו, אמר לו, לא תודה, לא רוצה שתלווה אותי. אז יעקב חושש שמה הוא יקלקל את המשפחה שלו, זה בסדר. זה שהוא לא נותן לו את דינה, כאן באה התביעה עליו שלכן דינה נישאה לשכם בן חמור. טוב, כמובן שרבותינו מנסים לפענח מה הולך כאן. כל אחד זה בקור וזה בקור, כל אחד רוצה לומר משהו. בספר דעת שרגא של הגאון רבי שרגא גרוסברד, הוא אומר רעיון מאוד מאוד יפה, ואחרי זה ראיתי שמביאים את זה גם בשם הרב שך, אבל לא באותו צורה, אבל ממש באותו קו.
אומר הספר דעת שרגא, הייתה עליו תביעה למס מרעהו חסד. כתוב בתורה, ואהבת לרעך כמוך, אומרים רבותינו, כמוך ממש, כך אומר המסילת ישרים. כמו שחששת שמדינה חס וחלילה תתקלקל עם עשיו, למה לא חשבת רגע אחד, מה אני יכול לעשות כדי לגרום לכך שעשיו יחזור לבית אבא, כדי שעשיו יחזור וידבק בקדוש ברוך הוא? למה לא השקעת בזה מחשבה? לזה קורא הכתוב, למס מרעהו חסד. יכלת לעשות איתו חסד אם היית מקרב אותו. כך אומר הספר דעת שרגא, וכך מובא גם בשם הרב שך. בספר פרדס יוסף הוא אומר רעיון נפלא ביותר. הוא אומר, ישנה גמרא במסכת בבא מציע. הגמרא מספרת שרבי יוחנן הגיע לגדה של הירדן וראה אדם מקפץ מגדה אחת של הירדן לגדה השנייה של הירדן. בן פורת יוסף, אדם עם כוחות נפש עצומים, קופץ מצד אחד לצד השני. איזה כוחות זה, לעבור מצד אחד לצד השני. באותו רגע שרואה אותו, ריש לקיש זה היה, אומר ריש לקיש לרבי יוחנן, דע לך. הוא אמר לו, חבל על היופי שלך. למה? אומר, אתה אדם כל כך יפה. כמו שחזל אומרים, שרבי יוחנן היה משופרי דירושלם, אדם כזה יפה זה בזבוז. אומר לו ריש לקיש, ראש העבריינים, אומר לרבי יוחנן, יויפייך לנושים, היופי שלך יופי מבוזבז, היופי הזה צריך להיות אצל נשים, לא אצל גברים. אמר לו רבי יוחנן, תשמע, יש לי אחות יותר יפה ממני. כמה שאתה רואה אותי יפה, יש לי אחות יותר יפה. אם אתה מוכן לחזור בתשובה, אני נותן לך את אחותי. שומע מזה ריש לקיש, אומר, קביל לי עליי. אני מקבל, מוכן לחזור בתשובה. אומרת הגמרא, הוא ניסה לחזור בחזרה לגדה של הירדן, ניסה לקפוץ, לא הלך לו. כיוון שקיבל עצמו עול תורה ומוכן לחזור בתשובה, כבר נחלש. טוב, למדנו מכאן שהוא בא ואומר, תחזור בתשובה, נותן לך את אחותי. אומר הספר פרדס יוסף, יעקב יכל לעשות אותו דבר. אם היה מגיע עשיו ושואל אותו, תגיד, מי זה הילדה הזאת? אני רוצה להתחתן איתה. אומר, אין שום בעיה, תראה את העניין כסגור. יש לי רק התנאיה אחת. לך בבקשה 6 שנים ללמוד בישיבת עבר. היא ילדה בת 6. היא בת 6, 6.5. לך 5.5 שנים ללמוד בישיבת עבר, אני אקבל מכתב מעבר שהכל בסדר, עם כתב סמיכה בהורה, יורה יורה, ידין ידין, שהיא בת 12, יש חתונה. בן פורת יוסף עד אז, עשיו בן כמה? אם עכשיו הוא בן 97, בעזרת השם עוד 6 שנים, הוא בן 103, גימטריה עגל. נו, עד אז, אלוקים גדול. הכל יהיה בסדר עד אז. נו, עד מה יש לך לפחד? בכל אופן, יש לך זמן. למה אתה שם אותה בארגזים? שים אותה בפרונט, עד הרבה, יבוא איסוף, יגיד, מי זאת? בת שלי. מה, אני רוצה אותה להישמר, אין בעיות. ישיבת עבר, 5.5 שנים. לך קודם לישיבה קטנה, אחרי זה לישיבה גדולה, אתה לא יודע לקרוא בכלל. לך קודם לישיבה קטנה, אחרי זה לישיבה גדולה, תביא מכתב, יורה, יורה, ידין, ידין. עזרת השם, אני, זה השידוך הכי טוב בשבילי. אני מכיר את ההורים שלך, אני עומד גם מצד החתן וגם מצד הכלה. שידוך אין והגפל, לא צריך אפילו לבדוק דוק ישרים, הוא מכיר את כל המחלות של המשפחה. לא, הכל בסדר גמור. למה אתה לא עושה? אומר הספר פרדס יוסף, אותו דבר שעשה רבי יוחנן עם ריש לקיש, היה צריך יעקב אבינו לעשות עם דינה. טוב, רעיון נפלא ביותר. מה? שמה? לקחת לי את זה, למה בכוח? אם בכוח, אז יעקב אבינו יש לו יותר כוח ממנו. הוא לקח לו? מישהו הפריע לך לבוא לקחת אותה? הוא לא רצה לקחת אותה. אני לקחתי לך אותה. הוא לא רצה לקחת אותה. טוב, אלה הדברים שרבותינו אומרים לנו. אנחנו רק רוצים ללכת על עוד נקודה אחת, ובזה בעזרת השם לסיים את המקבץ הזה, כדי להגיע אל הנקודה שאנחנו רוצים לעסוק בה. ישנו ספר שנקרא נחלת שדה. בספר נחלת שדה הוא מביא את דברי הגמרא במסכת ברכות בדף סמך. חז"ל מדברים על זה בהרחבה בשבוע שעבר. כאשר הרתה
שרה לאה אימנו בהיריון השביעי שלה, אומרים חז"ל, ההיריון היה עם בן זכר. היא ראתה שהיא ירתה עם בן זכר, היא אמר, ריבונו של עולם, יוצא שאחותי רחל תהיה פחות מהשפחות. למה? השפחות כבר ילדו כל אחד שתי בנים, וחוץ מזה אני כבר ילדתי שש, אם אני עכשיו ילד את העובר ה-11 יהיה בן זכר, יוצא שאחותי נשאר לה בן זכר אחד. אם ככה עמדה לאה והתפללה על הקדוש ברוך הוא שיהפוך את העובר שבמאיה מזכר לנקבה, וכך נולדה דינה. ולכן יש כאלה שאומרים שמה שכתוב ותצא דינה, מה פתאום היא יצאה, איך זה מתאים? אבל היות ובמקור דינה הייתה בן זכר, אז לכן ותצא דינה, היה לה תכונה של לצאת החוץ, התכונה שיש לבנים. כך אומר הקדוש הסלוי. בכל אופן, מה שרבותינו מלמדים אותנו, שהיה עובר במאה של, היה עובר במאה של, של לאה, ואז היא התפללה שזה יהפך לבת, ונהפכה לבת, זו דינה. בתרגום יוינוסם בן עוזיאל כתוב אחרת. מה כתוב בתרגום יוינוסם בן עוזיאל? שהיה עובר אצל לאה והיה עובר אצל רחל. אצל לאה אמנו היה בן זכר, יוסף. אצל רחל אמנו הייתה דינה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? היות והתפללה לאה שלא ייתכן שאחותה תהיה פחות מן השפחות, מה עשה הקדוש ברוך הוא? אומר התרגום יוינוסם בן עוזיאל, הקדוש ברוך הוא הפך את העוברים, את העובר שהיה במאה שבמאה של לאה הוא שם אצל רחל, והעוברה שהייתה אצל רחל עברה אצל לאה. כך כתוב בתרגום יוינוסם בן עוזיאל. אומר הספר נחלת שדה רעיון נפלא על פי זה. הכעס היה על יעקב אבינו, למה לא נתת את דינה לעשיו? מה הוא פחד? שמה היא תתקלקל? הסיכוי שהיא תתקלקל הוא סיכוי יותר קרוב מאשר כשעשיו יתקרב אל הדד. לוקחים באדם בן 97, שמים לו ילדה בת 6 עם פער של 91 שנה, מי ישפיע על מי? ודאי שהזקן ישפיע על הילדה, ודאי. אומר, למה לא היה לו מה לחשוש? אומר הספר נחלת שדה, פשוט מאוד. אם דינה מקורה איפה? במאה של רחל, וממאה של רחל היא עברה למאה של לאה, אז אין לך מה לפחד, למה? כי חז"ל אומרים שאין עשיו נופל, אלא ביד צאצאיה של רחל. אז אם ככה, גם אם היא הייתה מתחתנת איתו, אין ספק שהוא היה נופל אצל דינה, למה? היות והיווצרות של דינה איפה הייתה? בתוך מאה של רחל. אם זה היה במאה של רחל, אז אל תתפלא שהיא הייתה מפילה אותו. ודאי שהיו נופל, עשיו היה משתכנע אליה. למה? כי למדנו שאין עשיו נופל, אלא ביד צאצאיה של רחל. אני רוצה לסיים את המקבץ הזה בעוד רעיון אחד, שמופיע בשם רבי יחיאל מיכל מאוסטרובצה. הוא מביא רעיון נפלא. כתוב בחז"ל על הפסוק שיעקב אבינו מתפלל לקדוש ברוך הוא, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי ירא אנוכי אותו פן יבוא והיכני אם על בנים. שואלים כל המפרשים, מה הוא מפחד רק מעשיו? הרי המלאכים חוזרים בחזרה ואומרים לו, באנו אל אחיך אל עשיו וגם הולך לקראתך וארבע מאות איש עמו. אז מי הוא מפחד? מעשיו, כי ירא אנוכי אותו. למה אותו? יש לו 400 איש. היה צריך לומר, כי ירא אנוכי אותם, לא אותו. אומרים כל המפרשים כולם, הוא לא פחד בכלל מהחיילים. ממה הוא מפחד? הוא מפחד מעשיו. למה הוא מפחד מעשיו? כי לעשיו יש שתי מצוות. מצווה אחת זה כיבוד אב ואם, והשנייה זה יישוב ארץ ישראל. עשיו קיים באותם 20 שנה עשרות או אלפי מצוות של כיבוד אב ואם, ישב בארץ ישראל. אומר, אני מפחד ממנו, כי ירא אנוכי אותו. למה? כי יש לו את המצוות האלה, אז מזה אני מפחד. מ-400 איש אין להם מצוות, אז הוא לא מפחד. אומר הספר, אומר רבי יחיאל מיכל מאוסטרובצה, יסוד נפלא. בחז"ל כתוב שבשעה שהגיע עשיו עם 400 איש, זה לא 400 איש, ה-400 איש, כל אחד מהם הוא ממונה על 400 נוספים. זאת אומרת שעשיו הגיע עם צבא שמכיל 160 אלף חיילים, בן פורת יוסף. הרמטכ"ל עשיו, מתחתיו 400 מפקדי גדודים. הם היו גדודים, זה מה שהיה.
הוא היה 400 מגדים היו שם. עשיו היה הרמטכ"ל. זאת אומרת 400 כפול 400, 160 אלף. שואל רבי יחיל מחל מאוסטרופצה, אז מה כתוב כי ירא אנוכי אותו? זה כבר לא 400, זה כבר 160 אלף. הוא אומר תירוץ נפלא. כתוב בפסוק, יפול מצדך אלף, ורבבה ממינך לא ייגש. פעם ראיתי מישהו שגירד הרבה בחישגד, הוציא שם איזה 700 שקל ובסוף לא הציג כלום. הוא אמר לי, על זה נאמר, יפול מצדך אלף, ורבבה ממינך אליך לא ייגש. הוא אומר, גירדתי כמעט באלף שקל, חשבתי יצא לי מזה רבבה. הוא אומר, לא ניגש שום דבר, גם האלף הלך, גם הרבבה הלך, שום דבר לא יצא לו. טוב, בקיצור, אומר הפסוק, יפול מצדך אלף, ורבבה ממינך לא ייגש. אומר רבי יחיאל מיכל מאוסטרופצה, למי נופל אלף, למי רבבה? צדיק רגיל מפיל אלף, צדיק גדול מפיל רבבה. אמר יעקב, הנה אני לא פחד מכל המאה שישים אלף. למה? כי יש לנו 11 ילדים, 4 נשים ויעקב אבינו. כמה אנחנו ביחד? כמה אנחנו? 11 ילדים ו4 נשים? 15. יעקב אבינו? 16. אם כתוב שהצדיק גמור מפיל רבבה, אז אנחנו 16 איש, כמה מפילים? 160 אלף. אז אני מול 160 אלף מסודר. מי היחיד שלא מסודר כנגדו? היחיד שלא מסוגר כנגדו זה איסוף. לכן הוא אומר, על איסוף כי ירא אנוכי אותו, רק ממנו אני פחד. אני לא פחד מה-160 אלף. למה לא פחד מה-160 אלף? כי להם יש לי כיסוי. 11 ילדים, 4 נשים ואנוכי, אנחנו מכסים. אומר רבי יחיל מיכל מאוסטרופצה, גם זה היה בקלות אפשר לפתור. למה? אם הוא היה מוציא את דינה מהתיבה, היה לו גם אחד מול אחד מול איסוף, ואז גם מזה לא יכל לפחד. אז למה הוא פחד? הוא פחד היות והוא הכניס את דינה בתוך התיבה כדי שלא יראה אותה. זה הסיבה שהוא פחד. אם הוא היה מוציא את דינה החוצה, אז הוא היה צריך לפחד. כך אומר הרב יחיאל מיכל מאוסטרופצה. רבותיי, לאחר הקדמת הדברים האלה, בואו נלמד קצת יותר לעומק את פרשת שכם בן חמור. אילו הייתנו, היה לנו את הזמן לעבור פסוק פסוק במעשה שכם בן חמור, תאמינו לי, היינו יכולים לדבר על זה לפחות 4 שעות. אבל היות ואין לנו זמן לעבור פסוק פסוק עם מדרשי חז"ל, אני רק רוצה לשאול את הציבור היקר, הקדוש היושב כאן, שינסו להסביר לעצמם פסוק. שכם בן חמור חטף את דינה. הבנים של יעקב לא היו בבית. הם חוזרים בחזרה, שמעו מה עשה שכם בן חמור, יודעים גם שכם וגם אבא שלו החמור, שניהם יודעים זה לא יעבור בשקט, לא יעבור. הם מיד באים, מתחננים על נפשם ומציעים מוהר. תשמעו מה שתציעו, 10 מיליון דולר, 20 מיליון דולר, לא בעיה, כסף יש בשפע, תגידו רק כמה שאתם רוצים, אין בעיה, יש לנו כסף. ויענו בני יעקב, אין דבר כזה, אנחנו לא צריכים כסף, אותנו לא תקנו בכסף, לא נוכל לעשות את הדבר הזה, לתת את אחותנו לאיש אשר לא עורלה, כי חרפה לנו. אך בזאת נאות לכם, אם תהיו כמונו, לימול לכם כל זכר. אם אתם מוכנים למול, הכל בסדר גמור. ויצאו דבריהם בני חמור, בני שכם בן חמור. חשבנו יוצאים עם 20-30 מיליון, שום דבר לא, ברית מילה, לא בעיה. ולא איחר הנער לעשות את הדבר כי חפץ בבת יעקב, והוא נכבד מכל בית אביו. שכם בן חמור, הנסיך הכתר, הולך מיד. ויבוא חמור ושכם בנו אל שער עירם, וידברו אל אנשי עירם למור. אסיפה של כל תושבי העיר בכיכר הראשית של שכם. מה אתם רוצים? האנשים האלה, המפורסמים, הגיעו לפה קבוצה של אנשים, קנו חלקת אדמה במאה קסיטה, תחמו אותה, מגדלים שם משפחה, אומרים עשירים עצומים. האנשים האלה שלמים הם איתנו, וישבו בארץ ויסחרו אותה, והארץ היא רחבת ידיים לפניהם, את בנותם ניקח לנו לנשים, ואת בנותינו ניתן להם. עומד שם חמור ביחד עם הבן שלו, אומר, רבותיי, מזרח תיכון חדש, אין לכם מושג מה הולך להיות. הגיעו פה אנשים עם פול כסף, הולך להיפתח כאן חיי כלכלה, קניונים, משהו, קופיקס,
כל פינת רחוב יהיה קופיקס בשלוש שקל. הולך להיות משהו, מסחר בינלאומי הולך להיות פה. משהו מיוחד. תשמעו, הולך להיות פה בן פורת יוסף מה שהולך להיות פה. חוץ מזה, את בנותם ניקח לנו לנשים. כמה בנות יש להם? אחת הייתה, כבר חטפו אותה. אין יותר בנות. את בנותם ניקח לנו נשים, כל מעוקבי הזיווגים בשכם ראו את העניין כסגור. הגיעו בן פורת יוסף משפחה עם עשרות בנות. הכל אפשר למכור לפני הבחירות, אתה יכול למכור מה שאתה רוצה. יש בנות, יש ביזנס, נעשה מסחר, יהיה מה שאתם רוצים. רק דבר אחד הם מבקשים. הם מבקשים שכולם ימולו. זה הבקשה. וישמעו אל חמור ואל שכם בנו כל יוצאי שער עירו. וימולו כל זכר כל יוצאי שער עירו. רבותיי, 24 אלף זכרים מקטון ועד גדול. אף אחד בלי צהבת. אף אחד לא מעוקב. ביום אחד, שלושה ימים, מלו 24 אלף איש. הזיקו את כל הכירורגים מכל ארץ ישראל למבצע ברית מילה בשכם. הכל בשביל לקיים את רצונו של שכם בן חמור. אף אחד לא שואל שאלות. תגיד לי, מאיפה אתה יודע שהם עשירים? תביא את הפלט בנק שלהם, אני רוצה לראות אם עשירים. לא, אין, אף אחד לא שואל. מי אמר לך שיש להם כסף? מה שאומר שכם בן חמור, ויענו כולם ויאמרו, אומן, כולם. כולם מלאים. אין עמותה נגד ברית מילה, אין עמותה שתנו לחיות לחיות, שום דבר לא. אף אחד לא אופוזיציה. כולם קואליציה, כולם, שכם בן חמור, אחריו כולם. חשבתם על זה פעם, עומד בן אדם, כובש אחריו 24 אלף איש, שילכו למול? ניסיתם פעם דבר כזה לשכנע? אתה לא יכול לשכנע שני דיירים בבניין להזיז חלון. שני דיירים. תגיד לו שאתה יכול להזיז את זה, אומר, לא יודע, זה אשתי כואב להראש, רק שבוע הבא. עומד בן אדם, אומר, בוא, ברית מילה, כולה ברית מילה, כמה? כל המשפחה, הבריאות, כל המשפחה. אפשר לחשוב שזה תמונות עושים שם. הולכים למול 24 אלף איש, אף אחד לא שואל שאלות. כולם בן פורת יוסף, כולם מסכימים, הכל בסדר. חשבתם על זה משהו, מה? איך קוראים לזה? איך קוראים לזה? לפני הבחירות הקיר מדבר אליך. אחרי הבחירות אתה מדבר לקיר. מה הראיה? שכם בן חמור. הפוליטיקאי הראשון שמבטיח לכולם ערים וגבעות, רק תצביעו בשבילי. אחרי שהצבעת אומר, כולכם תהיו בריאים, הכל בסדר. ריסקתי את מבוקשי, הכל בסדר. זה עניין שכם בן חמור. רבותיי, כל אחד מבין שכאן מסתתר משהו. יש כאן איזה משהו מאחורי השכם בן חמור הזה. רבותיי, כדי להבין מה נעשה כאן עם שכם בן חמור, אנחנו בעזרת השם רוצים לשאול שאלה אחת. עם ישראל יצא ממצרים. מגיע מוישה רבינו ואומר, רבותיי, הקדוש ברוך הוא אומר, משכו, קחו לכם צאן לעבודת הפסח. חוץ מזה, כל ערל לא יאכל בו, מי שערל לא אוכל. עם ישראל שומע, קונים מיד שה, שבת קודש, כל אחד הולך, קונה שה, קושר אותו לקרי המיטה בן פורת יוסף, לכל אחד יש כבש בשבת, קונים כבש ליד העד, ברוך השם, עמך יש, שבת עם כבשים בסלון, אין שמחה יותר גדולה לילדים, מאשר כבשים בסלון. בן פורת יוסף, נו, אחרי זה מה? מתכוננים, הולכים ללמוד הלכות שחיטה, הולכים לשחוט קורבן פסח, מה עוד הולכים ללמוד? הלכות מילה, חצי מעם ישראל חוץ משבט לוי, כולם היו ערלים, צריכים למול. נו, צריכים למול? אנשים מלאים, אתם יודעים מה זה שלישי למילה. את אומרת, כבר צריכים למול עכשיו להתכונן לברית מילה, הולכים לאכול קורבן פסח. אומרים חז"ל במריש ישרא בו פרשיות ב', בחומש מות פרשיות ת'. כולם ביטלו במצרים מצוות מילה חוץ משבטוי של לוי. שנאמר וללוי אומר, תומך ואורך, למה? כי שמרו אמרתך ובריתך ימצרו. איפה במצרים? והיה הקדוש ברוך הוא מבקש לגואלן. ועליהם זכות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? קרא למשה ואמר לו, לכו מהול אותם. ויש אומרים, יהושע הוא שמל אותם. שנאמר, שוב מול את בני ישראל שנית, כמו שמלת במצרים, תמול אותם גם עכשיו. והרבה מהם
לא היו מקבלים עליהם למול. הרבה מהם, לא יודע, 100,000, 50,000, 200,000, לא כתוב, הרבה מהם לא רצו למול. נו, אמר הקדוש ברוך הוא, תעשו את הפסח. פסח צריכים לעשות, אסור להם לאכול, כל הרי לא יאכל בו. גזר הקדוש ברוך הוא לדלת רוחות העולם, ונשבו הרוחות מן הריחות שבגן עדן, והלכו ונדבקו הרוחות שבגן עדן בתוך קורבן פסח, שנאמר אורי צפון ובוי תימן, והיה ריחו הולך מהלך 40 יום. על זה נאמר, אומר המארזו בשיר השירים, עד שהמלך במסיבו נרדין נתן ריחו, במסיבה עשו מסובים, הגיע הריח. נתכנסו כל ישראל אצל משה, אמרו לו, משה בבקשה ממך, אכילנו מפסחך, תן לנו לאכול, מברת פחליש, הולכים להתעלף אם אין ריחות קורבן פסח. אמר להם, הקדוש ברוך הוא אמר, אם אין אתם נימולים, אין אתם אוכלים. בלי מילה אין אוכל, הולכים להתעלף, רוצים לאכול קורבן פסח. מיד הלכו לשבט לוי, מלו את עצמם, ונתרם בר הפסח בדם מילה, שנאמר, ואעבור עלייך וארך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, בדמייך חיי. רבותיי, צריכים להוציא את עם ישראל ממצרים. חלק גדול מעם ישראל לא מוכן למול. הולכים לצאת ממצרים. אנחנו לא עושים ברית מילה. יוצאים ממצרים, מגיעים לארץ ישראל, קבלת התורה, תעבדו את האלוקים על ההר הזה, כולם מחכים, נגמרו 210 שנים שיעבוד מצרים, לך למול, לא רוצה. צריכים לייבא ריח מגן עדן ביבוא אישי, לדחוף את זה בתוך הבשר של קורבן פסח. הם הולכים להתעלף מהריח, אתם רוצים לאכול? לכו ברית מילה. בא כאן שכם בן חמור, אומר, רבותיי, יש כאן תוכנית כלכלית, מזרח תיכון חדש. האנשים האלה הגיעו פה בן פורת יוסף, הולך להיות מסחר, רק צריך דבר אחד, תמולו. לא צריכים להכניס ריח בבשר, ולא צריך לעשות שום דבר על האש. כולם עומדים בתור לעשות ברית מילה. תסבירו לי, מה סוד הקסם של האדם הזה שקוראים לו שכם בן חמור, שמצליח להשפיע על 24,000 איש למול? אף אחד לא שואל שאלות, לא אומר אני מפחד, אני מפחד, יש הרדמה כללית, זה סטרילי, אף אחד אין שאלות. מי זה הרופא? אף אחד לא שואל שאלות. כולם בסדר, סומכים על שכם בן חמור. עשית ביטוח רפואי, יש ביטוח, הכל בסדר. מה זה? אף אחד לא שואל את עצמו, מה הולך כאן? כולם בסדר, שבוע הבא כבר פרשת וישב, שכחתם מזה. יש כאן פרשה בתורה, תנסו להבין מה הולך כאן. רבותיי, בואו ננסה להבין מה הולך כאן. אתם רוצים להבין מה הולך כאן? בואו נראה עוד פרשה בשכם בן חמור, ודרך השכם בן חמור הזה ננסה להבין מה הולך כאן. במדרש רבה, בפרשת השבוע, פרשה פי עוד זין, אומרים חז"ל, ריש לקיש אמר, בגימל לשונות של חיבה חיבב הקדוש ברוך הוא את ישראל. בשלוש לשונות של חיבה הקדוש ברוך הוא חיבב את כנסת ישראל, בדביקה, בחשיקה, בחפיצה. בדביקה שנאמר, ואתם הדביקים בהשם אלוקיכם. בחשיקה שנאמר, לא מרובכם מכל העמים חשק השם בכם. ובחפיצה, פסוק בספר מלאכי פרק ג', וישרו אתכם כל הגויים כי תהיו אתם ארץ חפץ. באיזה לשונות? בדביקה, בחשיקה, בחפיצה. אומר המדרש, אומר ריש לקיש, מאיפה אתה יודע שהלשונות האלה זה לשונות של אהבה וחיבה ושלום ורעות, ואת כולם לומדים מפרשתו של רשע זה, שנאמר בדביקה ותדבק נפשו בנפש דינה, בחשיקה שכם בני חשקה נפשו בביתכם, בחפיצה כי חפץ בבת יעקב. הבנתם? אתה רוצה לדעת איך הקדוש ברוך אוהב אותנו? מי הרבה? אתה רוצה לדעת איך הקדוש ברוך אוהב אותנו? מי הרבה? מי הרבה ללמד אותך שהקדוש ברוך אוהב אותנו? שכם בן חמור. אין מישהו אחר יותר טוב?
אהבת כנסת ישראל עם הקדוש ברוך הוא, שכם בן חמור, זה הכתובת. רב אבא בר אלישע אמר, זה לא רק שלוש, יש עוד שתיים. אף באהבה ובדיבור, באהבה שנאמר, אהבתי אתכם, אמר השם, ובדיבור דברו על לב ירושלים. וגם זה אנחנו לומדים מפרשתו של אותו רשע. גם זה לומדים משכם בן חמור. באהבה שנאמר, ויאהב את הנערה. בדיבור, וידבר על לב הנערה. חמישה ביטויי אהבה של הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. מאיפה אתה לומד שזה אהבה לכנסת ישראל? משכם בן חמור. הוא הרבה שלנו. אפשר להבין דבר כזה? אפשר להבין פשט בפשוטם של דברים במדרש כזה? מרב סניגרה המדרש הזה. טוב, כדי להבין את המדרש הזה, צריך לקחת חופש יומיים, ולקחת ספר שנקרא ראשית חוכמה, שכתב אותו רב אליהו דיוידש, התלמיד של הרמק, ולקחת את הספר הזה בשער האהבה, ולהתחיל ללמוד מה זה שער האהבה, ושם יש לנו כמה פשטים לבאר מה זה אהבה, מה זה חשיקה, מה זה חפיצה, מה זה דביקה, במפורט יוסף. אז מי שרוצה, מומלץ לקחת את הספר הזה ולקחת לסוע בלי פלאפון, כדי שלא יפריעו לך בריכוז באמצע, וללמוד אותו בלי הפסקה, אחרת אתה מאבד את הקשר בין קטע לקטע. אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת, מה שנקרא, לבאר את הדברים בתורת הסוד. כדי להסביר את הדברים, אבל ממש על קצה המזלג, לא מעבר לקצה המזלג, כיוון שהדברים הם ארוכים מאוד מאוד, אבל לפחות משהו שנוכל להריח במה שנעשה כאן בפרשה הזו. מה? בת שש. בת שש, שש. בת שש. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ברוך אתה הנידון, אלוהינו מלך העולם, שהכהן יהיה מדברי. רבותיי, אני רוצה ברשותכם להסביר את הדברים בסייעתא דשמיא, אבל שוב ממש על קצה המזלג. אבי התורה שבעל פה הוא רבי עקיבא. כידוע לכולם, בסוף בגמרא במסכת סנהדרין אומרת הגמרא, סתם משנה רבי מאיר, סתם תוספתא רב נחמיה, סתם ספרו רבי יהודה, סתם ספרי רבי שמעון, וכול הוא אליבא דרבי עקיבא. רבי עקיבא הוא אבי התורה שבעל פה. רבי עקיבא, כידוע לכולם, הוא גר צדק. הוא גר צדק שאביו סבו התגייר, והוא עצמו בן גיירים. חז"ל מספרים בגמרא במסכת ברכות, דף סמך א' עמוד ב', שרבי עקיבא הקהיל קהילות ברבים, והקהיל קהילות ברבים תוך כדי סיכון החיים שלו, עד שפגש אותו פפוס בן יהודה ואמר לו, רבי עקיבא, מה אתה עושה? אתה יודע שאת שלם על זה מחיר כבד מאוד. אמר לו רבי עקיבא, אמשול לך משל למה הדבר דומה. משל לשועל שעמד על גב הנהר וראה דגים רצים ממקום למקום. אמר להם, מה אתם רצים? אמר, מה זה? אנחנו מפחדים מהדייגים. אמר, מה הדייגים? בואו אליי הביתה, תהיו רגועים. אמרו לו, הדגים, אתה פיקח שבחיות, טיפש אתה. הוא בא ממקום חיותנו, אנו מתיירים, במקום מיטתנו על אחת כמה וכמה. טוב. לא היו ימים מועטים, אומרת הגמרא, עד שמה קרה? תפסו את פפוס בן יהודה, שמו אותו בכלא, ואחרי זה הגיע רבי עקיבא, גם הוא תפסו אותו, שמו אותו בכלא. שואל אותו רבי עקיבא, פפוס, מה אתה עושה פה? אמר לו פפוס, אשריך, רבי עקיבא שנתפסת על דברי תורה, ואוי לו לפפוס שנתפס על דברים בטלים. אומר הגוי מבין לה, מה זה דברים בטלים? איזה דברים בטלים? מה הוא עבר ברמזור אדום? מה זה דברים בטלים? אומר לנו הגוי מבין לה, אתה יודע מי זה פפוס? פפוס זה הגמרא מדברת עליו במסכת תענית. אומרת הגמרא שהיו שני אחים בלוד שתפסו, מצאו את בת הקיסר מתה ליד לוד,
ואמר הקיסר, או שאתם מביאים לי מי הרג אותה ואני הורג אותו, אם לא, אני שוחט את כל יהודי לוד. באו פפוס ולוליאנו, שתי אחים, ואמרו, אנחנו עשינו את זה. אנחנו עשינו. הם לא עשו שום דבר. כדי להציל את אלפי תושבי לוד, לקחו על עצמם, אנחנו נמות ונציל את כולם. שמו אותם בכלא. פוגש רבי עקיבא את פפוס, שאותו, מה אתה עושה כאן? אומר לו, אשריך רבי עקיבא שנתפסת על דברי תורה, ואוי לו לפפוס שנתפס על דברים בטלים. ביחס לרבי עקיבא מקיל קהילות ברבים, פפוס, מה דינו? דבורים בטלים. אומרת הגמרא ברכות סמך א' עמוד ב', הגיע היום שהוציאו את רבי עקיבא להריגה. על פי המדרש זה היה ביום כיפור. הוציאו אותו להריגה. זמן קריאת שמע היה. והיו שורקים את בשרו במסרקות של ברזל. אתם יודעים מה זה מסרקות של ברזל? מה שפעם היו עושים בחנויות דגים. היו מורידים את הקסקסים. זה נקרא מסרקות של ברזל. מה? אבל אין את זה בחנויות יותר. טוב. אז הם אלה עושים את זה במסרקות של ברזל. והיה מקבל עליו עול מלכות שמיים. אמרו לו תלמידיו, רבינו, עד כאן. עכשיו אתה מקבל, מתייסר ביסורי תוף, אתה פטור מהכל עכשיו. אמר להם, כל ימי הייתי מצטער על פסוק זה, ובכל נפשך אפילו נוטל את נפשך, את נשמתך. אמרתי, מתי יבוא לידי והקיימנו? עכשיו שבא לידי לא הקיימנו? היה מעריך באחד, עד שיצא נשמתו באחד. העריך באחד ויצא לו הנשמה. יצא בת קול ואמרה, אשריך רבי עקיבא, שיצא נשמתך באחד. מאושר אתה רבי עקיבא, שהנשמה שלך יצא באחד. רבותיי, ניסיתם פעם למשוך אחד? כמה זמן לוקח עד שיוצאת לך הנשמה? ניסיתם פעם? אחד, אמר לך, עד מתי זה נגמר שיוצאת לך הנשמה? מתי? מה, לא ניסיתם? צריך להתאמן, לא? כך כתוב, אדם צריך להתאמן שמוציאים אותו להורג. לא התאמנתם אף פעם? אני לא מבין מה הולך פה. ניסיתם להגיד אחד? אף אחד. 200 אנשים, אף אחד לא מנסה משהו פעם לנסות, כמה זמן יושב לו אוויר? דלת מושכים, אני יודע, כמה זמן מושכים? כמה זמן מושכים? כמה זמן מושכים? חצי דקה? רבנו, תתחיל. תתחיל, אני מבטיח לך שהנשמה יוצאת קודם. אני מבטיח לך. המזל שיש פה כמה מהצולה. כמה זמן לוקח למשוך באחד? ניסיתי בקול גבוה, ניסיתי בקול נמוך. בגבוה, בקושי 16 שניות. בקושי 16. כבר כמעט יצא נשמתי. בנמוך, יכול, נמוך ככה, הצלחתי 22 שניות. זהו, נגמר לי. מה תגידו, ריאות קטנות? יכול להיות. 25 שניות, 28 שניות. מה זה משך נשמתו באחד? כמה? כמה? ימשך באחד? כמה יכול למשוך? כמה משך? 10-20 שניות? אשריך רבי עקיבא שיצא נשמתך באחד. ואם נשמתו לא הייתה יוצאת באחד, אלא היה גומר אחד ועדיין הנשמה לא יצא. מה הוא עושה? הוא רוצה עוד פעם אחד. הוא כבר גמר. אז מה הוא עושה? ברוך שם קוד מחותו. ואם היה יוצא לו בעולם בעד ונקרא, לא יצא בת קול אשריך רבי עקיבא שיוצא נשמו שכו בבועד. מה זה אשריך רבי עקיבא שיצא נשמתך באחד? ואם זה לא יוצא באחד, היה יוצא לו בכל מועדךו. שם היה יוצאת לו הנשמה. לא בסדר. מה זה אשריך הגדול שיוצאת בת קול מן השמיים? אשריך רבי עקיבא שיצא נשמתך באחד. מה קרה כאן? רבותיי, פלא מופלא, מה שהולך כאן. טוב, אחרי זה מה שהמלאכים שואלים, בכלל פלא מופלא, אז נשאיר את זה לזמן אחר, רק את זה אנחנו רוצים להתמקד.
אומרת הגמורה במסכת פסוחים, שרבי עקיבא היה מארץ, מה הוא אמר? מי ייתן לי תלמיד חכם ואנשכנו כחמור. אמרו לו תלמידיו, למה כחמור? למה אתה אומר חמור? תגיד כמו אמסטף. מה חמור יכול לעשות? חמור אוכל תבן, מה זה? מה חמור? זה לא כחמור. כמו שתגיד, יאכל אותך חילזון. מה? זה עושה חילזון, עושה משהו, מה? תגיד, ינשוך אותך נמר. זה משהו, אמסטף, רוטוויילר. יש ברוך השם בעולמו של הקדוש ברוך הוא כאלה שיודעים לנשוך. מה התלבשת כחמור? אמרו, תגיד ככלב. טוב. הוא צמוד לחמור. אצלו חמור, יש בזה עניין בחמור. רבותיי, בואו ניכנס להסביר את העניין בסייעת הדשמיה ממש על רגל אחת. ישנו ספר שנקרא ליקוטי שושנים. בספר הזה, ליקוטי שושנים, כתב אותו רבי שמשון מאוסטרפולה. רבי שמשון מאוסטרפולה גם הוא עלה על המוקד. גם הוא נהרג על קידוש השם, מאותר בתלית ובתפילין. רבי שמשון מאוסטרפולה בספרו ליקוטי שושנים על ספר דן ידין, מגלה גילוי עצום ונפלא בפרשת שכם בן חמור. אני רוצה להקדים בשלוש שורות מתוך הספר ילקוט הראובני, פרשת השבוע, עוד קוף למד א'. אין מציאות שידבק טומאה בקדושה אלמלא יש לה שייכות. אני אסביר. בחיים לא תמצא מגנט דבוק לחתיכת עץ. אין דבר כזה, אין חיבור בין מגנט לבין עץ. תנסה להדביק מגנט לבקבוק פלסטיק, הוא לא נדבק. אפילו תיקח מלפפון, או אני יודע מה, תיקח פלפל אדום שיש בו 30% ברזל ותשים מגנט, לא נדבק בפלפל. אפילו שיש לו 30% ברזל, לא נדבק. צריכים ברזל. זה שיש לו ברזל בתוך או בתוך הגרעינים הלבנים, עם הצ'ופצ'יקה למעלה, יש לו ברזל, לא עוזר להידבק. הוא צריך להידבק בברזל. אם אתה רואה שיש קרש והמגנט נדבק, פירוש הדבר שלמה הוא נדבק, יש בתוכו מסמר. אז הוא לא נדבק לקרש, הוא נדבק למסמר שבתוכו. אומר ילקוט הראובני, שכם בני, דווקא נפשו בדינה, איך יכול להידבק? איך יכול להידבק? חמור עם מלאך אלוקים. איך יכול להידבק? ביתו של יעקב אבינו יכולה להידבק בשכם בן חמור? איך יכול להידבק? אין שום נקודת מגע בין מגנט לבין בין פלסטיק. אין מגע. ואם אתה רואה שנדבקו, פירוש הדבר שבתוך העץ יש מסמר. פירוש הדבר שיש כאן חיבור בין שכם בן חמור לבין דינה. אחרת אין מצב כזה ששכם בני חשקה נפשו. אין מצב כזה. אין מצב שתדבק נפשו. אומר הספר ליקוטי שושנים, דע לך, רבי עקיבא בן גיירים, תחילת השולשלת של רבי עקיבא כגוי מתחילה אצל שכם בן חמור. שכם בן חמור הוא תחילת ההוויה של רבי עקיבא כגר. אז עוד היה גוי. אבל היות ורצונו היה להידבק בכנסת ישראל, היות ורצונו הפנימי היה להתגייר, איפה הוא נדבק? הוא לא נדבק לא אצל אברהם אבינו עמוד החסד, והוא לא נדבק לא אצל יצחק אבינו עמוד האבוידו. איפה הוא נדבק? אצל יעקב. איפה? בשכם. מה יש בשכם? אמרנו בשלוש מקומות קנו אותו בכסף. מה קנו בכסף? את בית המקדש קנו בכסף, את מערת המכפלה קנו בכסף, ואת שכם קנו בכסף. מערת המכפלה זה חסד, בית המקדש זה אבוידו. מה זה שכם? קבלת התורה מחודשת. מי גר בשכם? בשכם גר הבעל הבית של שכם. מי זה? שכם בן חמור. הוא היה הנכבד מכל בית אביו. הנכבד מכל בית אביו הוא הבעל הבית של שכם, שיעקב קנה אותו במאה קסיטה.
מה היה בשכם? הר גריזים והר עיבל. מה היה בהר גריזים ובהר עיבל? מה היה שם? קבלת התורה מחדש. קיבלו עליהם, כתבו על האבנים את כל התורה מחדש ב-70 לשון. שם במקום הזה צומח רבי עקיבא בתור גוי, ושכם בן חמור. שכם בן חמור שם צומח, ומשם הוא יוצא, והוא נדבק בדינה. אומר הארי הקדוש, נאמר אצל יוסף בפרשת ויחי, מידי אביר יעקב, אביר יעקב, אומר הארי הקדוש, אותיות רבי עקיבא. רבי עקיבא מחובר עם יעקב אבינו, שם הוא נדבק, כי הוא לא נדבק לא לאברום חסד ולא ליצחוק אבוידו, הוא נדבק לתוירו. למה תוירו? כי יעקב אבינו אבי התוירו שבעל פה, ושם הוא נדבק, זה המקור שלו. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא נוכל להבין טוב מאוד. רבי עקיבא דווקא נפשו במי? בדינה. יש נקודת חיבור בין הקדושה לבין הטומאה. יש מסמר על מה להתעלות. מי? רבי עקיבא שנמצא בשכם בן חמור. הולך רבי עקיבא כגוי ומתייחס אל דינה בחמישה ביטויי אהבה. איזה ביטויי אהבה? בחשיקה, בדביקה, בחפיצה, באהבה ובדיבור. חמישה דברים הוא דבק בה. אומרים חז"ל, בואו ראה, כל הלשונות האלה שהזכרנו, מה הם הלשונות? הלשונות האלה זה לשונות שהקדוש ברוך הוא אוהב את כנסת ישראל. זה הלשון. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו בנוסח הזה. איפה כתוב? אומרים חז"ל, אותם לשונות שכתובים אצל שכם בן חמור, כתובים בדביקה ואתם הדבקים, בחשיקה לא מרובכם מכל העמים חשק השם, בחפיצה נאמר, אתם ארץ חפץ. חוץ מזה נאמר, אהבתי אתכם, אמר השם, דברו על לב ירושלים. רבי עקיבא הוא שכם בן חמור, הוא אומר את המילים הללו, למי? לדינה. מה הוא אומר לה? אותו דבר. ותדבק נפשו, נפשו בנפש דינה. בחשיקה שכם בני חשקה נפשו. בחפיצה כי חפץ בבת יעקב. באהבה אהבתי אתכם, אמר השם. בדיבור דברו על לב ירושלים. יוצא שאהבת הקדוש ברוך הוא אלינו נלמדת ממי? משכם בן חמור ורבי עקיבא. רבי עקיבא ברוך השם מתגייר. רבי עקיבא רוצה להעביר את כל אותם שמות של דביקה וחפיצה וחשיקה ודיבור ואהבה למי? לבורא יתברך שמו. עד עכשיו הוא השתמש בכינויים האלה לאהבתו של שכם בן חמור בדינה. עכשיו לוקחים את כל ביטויי האהבה האלה של שכם בן חמור בדינה, ובמי מדביקים אותם? בקדוש ברוך הוא. רבי עקיבא עומד לסיים את חייו עלי חלד. אומר רבי עקיבא, איך אני מעביר את חמשת לשונות האהבה של דינה חזרה אל הקדוש ברוך הוא? רבי עקיבא מעריך באחד. זה לא משנה כמה זמן יצא לו הנשמה. אם הוא עשה את זה ב-20 שניות או ב-30 שניות, מטרת רבי עקיבא לסיים באחד כדי לקחת את חמשת הלשונות ולהעביר אותם חזרה לקדוש ברוך הוא. איך מחזירים את זה? האלף מה היא? אהבה. החטא מה זה? חפיצה וחשיקה. והדלת? דבקות ודיבור. לקח את חמשת הלשונות והאריך באחד כדי להדביק את זה חזרה לקדוש ברוך הוא. יצא בת קול ואמרה לו, אשריך רבי עקיבא, שיצא נשמתך באחד. זה יכול לצאת גם בבאהבת את השם אלוקיך, זה יכול לצאת בכל מקום. למה זה יצא שם? כי שם העלה רבי עקיבא את חמשת לשונות האהבה חזרה לקדוש ברוך הוא. אומר המדרש בשלום הרי שלוקיש, בשלוש לשונות של חיבה חיבב הקדוש ברוך הוא את ישראל, וכל זה למדנו מאותו רשע. עכשיו הרשע הזה עבר גלגול ונתגייר והגיע עד למעלת רבי עקיבא. איפה גודל רבי עקיבא? בשכם. שכם זה מקום של נתינת התורה לעם ישראל. מוישה קיבל תוירו
מסיני זה תוירו שבעל פה. ומסורו ליהושע, איפה יהושע עשה את כל העבודה שלו? בהר גריזים ובהר עיבל, זה בשכם. שם בשכם חזרה התורה שבעל פה למקומה. אם אלה הדברים נוכל להבין, אומר רבי עקיבא, מי ייתן לי תלמיד חכם ואנשכנו כחמור. למה הוא רוצה דווקא כחמור? נגידו לו כאמסטף, אני מבין, רוטוויילר, מה כחמור? אומר רבי עקיבא, תנו לי את החמור, אני יודע מה זה חמור. אני בגלגול הקודם שלי, הייתי שכם בן חמור, אז מי ייתן לי תלמיד חכם ואנשכנו כחמור. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, למדנו כאן פרק קטן. רבי עקיבא הצליח לשכנע 24,000 איש למול את עצמם. רבי עקיבא העמיד כמה? 24,000 תלמידים. היחידי בעם ישראל עם 24,000 תלמידים. כי שכם בן חמור מצליח להשפיע על 24,000 למול. אין אופוזיציה. כולם בשלושה ימים נדבקים בשכם בן חמור. נשמתו של רבי עקיבא, הנשמה שגדלה בשכם, מוקם טיפוח תוירו שבעל פה. שם במקום הזה יוצאים 24,000 תלמידי רבי עקיבא שחזרו בחזרה. היות והם נימולו, היה להם זכות לחזור בחזרה ביחד עם רבי עקיבא, ולהיות 24,000 תלמידי רבי עקיבא, שהם הקימו את התורה מחדש, עד שאומרים חזל, בגלל עניין שלא נהגו כבוד זה בזה, בסוף הסתלקו מן העולם. למדנו פרשה בתורה, נראית פרשה תמוהה מאוד, שכם בן חמור, כושר כזה של שכנוע, אף אחד לא מדבר. הכל, אם תוריד את המסך מהמקום הזה, קיבלת תשובה ומענה, מה נעשה במקום הזה. אנחנו ברוך השם, יש עוד הרבה מה לדבר על הפרשה הזאת, יש הרבה עוד מה להעמיק בפרשה הזאת, אבל כולנו תקווה שבעזרת השם, עד שנה הבאה בפרשת וישלח, יקוים בנו ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הריסה והייתה להשם המלוכה, ונזכה בקורא ממש לבניין הבית השלישי במהרה בימינו אמן.